Shalom, ani Beth. Kanaf. Knafaim. Zanav. Kolmize. Kolmize. Kol tzidkiyahu. Kol tzidkiyahu. Vayichrot Avram et hapri. Vayochal. Vayiten gam letzidkiyahu. Vayasem oto al rosho. Vatichrot et hapri. Vatochal. Vatiten gam letzidkiyahu. Vatasem oto al roshecha. Vatimshchi et halechem badvash. Vatichreti oto. Vatitani li. Vakach miyadech. Vanochal. Tov. Ze. Rosho. Rosho. Ze. Piv. Piv. Elle. Einav. Ve'elle. Raglav. Raglav. Hayeshlo yadaim. Ain. Ain lo yadaim. Ki of hu. Hayeshlo karnaim. Ain, ein lo karnaim, ki of hu. Ma yesh la of? Yesh lo knafaim. Kanaf, kanaf, knafaim. Ha yesh la aiglon zanav? יש לו. הנה זנבו הקטון. היש לו כנפיים? אין לו כנפיים כי רמס הוא ולא עוף. האיש
בין הגמלים. האיש בין הגמלים. הפר בין הרימון ובין הדג. הפר בין הרימון ובין הדג. מה יש בין הכיסא הקטון ובין הכד הגדול? אבן. האבן בין הכיסא הקטון ובין הכד הגדול. בית. עגלון ביני ובינך. אברהם. צדקיהו ביני ובינך. צדקיהו ביני ובינך. הכיסא בינינו. הכיסא בינינו. העיר בין ההרים ובין הים. העיר בין ההרים ובין הים. האיש עם אשתו וילדיהם ביניהם. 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 או בינותם. בינותם. ויהוה נתן חכמה לשלמה כאשר דיבר לו, ויהי שלום בין חירם ובין שלמה. מה היה בין אותם? מה היה בין שלמה ובין חירם? המלחמה עם שלום. שלום היה בין אותם. שלום. מה זה? זה מחנה. מחנה. מחנה ולילה. מחנה יומם. הרג. הרג. נס וינוס. רץ וירוץ. מת וימות. וימות. נסו וינוסו. רצו וירוצו. מתו וימותו. וימותו. קרת ויכרות. עבר ויעבור. הרג ויהרוג. ויהרוג.
מעשה הדג הגדול? יצא מן המים אל היבשה. וימות שם, על שפת הים. וישובו מים סוף על מחנה מצרים. וימותו כל הפרשים וכל הסוסים בים. ויקח העבד את השר. ויהרוג אותו. ותהי מלחמה בין ישראל ובין ארם. ויצא דוד לקראת ארם למלחמה. וינוס ארם מפני ישראל, ויהרוג דוד מארם 700 רכב. ואת שובח שר צבאו היכה. וימות שם. מה היה בין ישראל ובין ארם? השלום ביניהם? לא, כי מלחמה הייתה ביניהם. מלחמה הייתה ביניהם. ההרג דוד מעט רכב? לא. 200? לא. 300? לא. 700. 700 רכב הרג דוד. את מי היכה דוד? את מי היכה? את שר צבא ארם. את שר צבא ארם היכה דוד. ומה שמו? מה שם שר צבא ארם? שובח שמו. שובח. דוד היכה את שובח. שר צבא ארם. וימות שובח שם. דוד הרג את רכב ארם ואת שובח שר צבאו. שלום!